משהו במשוואה משתנה. נכון. ומהרגל לך. אוקיי. זה המקום של הפחד. קרל, בואי נפתח אותו. הפחד הוא מהלא נודע, את אומרת. אבל הפחד הוא לא מהלא נודע, הוא מהלא נודע הרע, לא מהלא נודע טוב. אם היית אומר לך שאולי תזכי בלא, את מפחדת מזה? לא. אז את לא מפחדת מהלא נודע הטוב, את מפחדת מהלא נודע הרע. את איתי? כן. את מפחדת מהלא נודע הרע, לא מהלא נודע הטוב. זאת אומרת, אין לך פחד מהלא נודע, יש לך פחד מהלא נודע הרע. לא, יש לי אבל משהו אופטימי, אתה פה ביטלת את האופטימיות. לא, אני לא ביטלתי, אני רק אמרתי, אל תגיד אני מפחדת מהלא נודע, תגיד אני מפחדת מהרע שיש בלא נודע. נכון. כי את לא מפחדת מהטוב שיכול לקרות לך, אולי, את מפחדת מהרע שיכול לקרות לך, אולי. יפה. אז בואי ניקח איזה דבר רע את מפחדת שיקרה לך, לדוגמה. לא לעבוד קצ'יים לעשות. למה? זה אסון אם את לא עובדת חודשיים? יש לו בעיה ביומית. למה? צריכה, יש לי אחריות. אחריות? להחזיק בית, ילדים. בית, ילדים? אתה מבין דעות במה, לגיבור שלי עכשיו. יפה. יפה. עלית על הדרך. עלית על הדרך. אתה מבין דעות גיבור שלי עוד פעם. נכון. בשבילי, אני איזה. נכון. הנה כמה אתה ביומי. הנה כמה אתה. אחריות, בוא נגיד, מוניציפלי. סקטוריאלי, בוא נגיד, ויש לו תחלת שמה פחד הרע שלה. נכון, כי היא מגדירה, זה טוב זה רע, זה אני חייבת, זה לא חייבת, אז היא מפחדת שלא יהיה את מה שהיא חייבת. זה יעשה אותי מושרת, זה לא יעשה. נכון, אז אני עכשיו לוקח דוגמה, מה אמרנו קודם? אמרת לי, איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא יסתכל על החיים כמו משחק, נכון? אז אני אמרתי, תשובה, לקחת פחד, לפרק אותו, ואם מפרקים אותו, אז הוא נעלם. זה מה שאני טוען. אני טוען שאתה יכול לקחת כל דבר שמפחיד אותך, להיכנס לתוכו פנימה, לפרק, להבין אותו, ואם אתה תבין אותו, אתה תפסיק לפחד ממנו. או אתה תפחד ממנו בפרופורציה אחרת. אז אני עכשיו עושה תרגיל, לדוגמה, לוקח את הפחד שלה, מפרק איתה את הפחד שלה, וכשאני אפרק את הפחד שלה, היא לא תפחד ממנו. אז אנחנו עושים את זה עכשיו. אז למה את מפחדת? שלא תרדי חודשיים? היא לא עובדת את זה. בטח לא עובדת את זה. מה אתה אומר? זה לא בשם שלה. אתה בלוח שנה, אתה חלפת דף מהם. אני לא שבועיים. אני חושב שהלוח שנה שהתקלקל בעצם. עכשיו בוא נתקלקל. אוקיי. אמרנו, את מפחדת מכך שלא תרדי חודשיים. נכון? חודשיים ביום דרך אגב, זה מקובל או שזה כבר... זה. ביומיים? אני שואל... תקשיב, אני שואל... גבולי. גבולי, איפה? אני חייבת תאריך. אני חייבת תאריך. כן. ואת תזיז לי אותו יומיים. אני שואל. את אומרת, אני מפחדת לא לעבוד חודשיים. ואם לא תעבדי חודשיים בשבוע? רע מאוד. רע מאוד. מאוד. לא, מבחינתי כישלון אישי. כישלון אישי. ממש שיגרום לך להרגיש רע. זאת אומרת, אם את לא עובדת שבוע, אם את לא עובדת חודשיים בשבוע, את נכנסת לדיכאון קיומי, מפסיקה לאכול מרוב דיכאון. לא, דיכאון זה מצב נפשי שהוא לא טוב. הוא נשאר לא מגיע. עד כאן, עד הדיכאון. לא, אני בוחרת המילים, דיכאון לא. אוקיי, אוקיי. עכשיו בוא נבין, מה מפחיד אותך? מה גורם לך לא לישון בלילה רגוע? את עכשיו רוצה לישון, לא מצליחה להירדם. איפה אני אעבוד? מה יהיה? נמצא עבודה? יש כסף, אין כסף, אין לי שגרה. נכון. כמה ב-12. החיים קשים מאוד, את מגלה את זה בלילה כשאת מנסה להירדם. עכשיו אני שואל אותך, מה מפריע לך להירדם? איזה מחשבה מציקה לך? איזה? שאומרת לך, מה יהיה? איפה אני אעבוד? נכון? אז אני שואל, מה מפחיד אותך? שלא תעבדי חודשיים? זה מה שמפחיד אותך? תנסי להיות... זה התאריך? תנסי להיות... לא, איך מה לתאריך? אני אומר, תנסי להיות מדויקת כמה שיותר. מפחיד אותך שלא תבדיל חודשיים, זה מה שמפחיד אותך? אני חושב שאני לא אעבור. למה? רגע, מפחיד אותך שלא תעבדי? קיומי. ממחר אנחנו מסדרים לך עבודה. תודה. אני אגיד לך מה עבודה, לסדר את הבית. עכשיו רגע שאתה מפחיד, תני לסיים, תני לסיים. העבודה שלך מהערב, אני מצאת לך עבודה מהערב. לסדר את הבית, אחרי שסיימת לסדר,
כחלק מהעבודה, את מבלגנת, מסדרת מחדש. מסדרת לך עבודה, רצוף מעכשיו, וכמה זמן שאתה רוצה. רוצים לעיסוק? ומי? מה שמספר לך לא נכון. רגע, רגע, אל תאמין לי. את אמרת, אני מפחדת לא לעבוד חודשיים. אז הנה, יש לך עבודה. עכשיו, אם את מסיימת פה לסדר את הבית, את הולכת לשכנים, את הבית הבא, את הבית הבא. עושה את זה, עושה את זה. יש לך עבודה. תבואי את זה, אני אומרת שכל חיים עובד במשהו טוב בו. אבל מה אכפת לך? אבל את עובדת. מזה יפטרו אותי. הוא מתחייב לא לפטר אותך. סיימת, תקשיבי, הקירות להתחיל לצבור. סיימת צבע. רגע, רגע, רגע. אני מנסה להוביל אותה למקום אחר. אני יודע כבר מה היא תענה לי, אני כבר רוצה להביא אותה למקום אחר. תקשיבי, את צובעת את הקיר, סיימת, את עושה עוד שכבה. ככה, כל החודש, לא צוף, יש לך עבודה למה שאני אעבור. לצבוע, סיימת צבע, אחר אני מקלפת, עוד צבע. ככה, כמו במצרים, תפני עבודות בעיה. אז יש לך עבודה, מה הבעיה? את אמרת, אני מפחדת לא לעבוד חודשיים. מה הבעיה בזה? אז אתה רוצה שאני מנסח את זה אחרת? אני רוצה שאתה דייקי. מה מפחיד אותך? זה שלא תעבדי חודשיים? זה מה שאתה? אז לא מדריד אותך זה שלא תעבדי חודשיים, מדריד אותך משהו אחר, נכון? אתה מבין איפה רציתי להבין אותך? לא, אבל אתה עושה. שהיא לא תגיד מפחיד אותי שאני לא עובד, אלא תגיד מפחיד אותי. זה לא משנה, זה הביא מיליון. לקרולה, לקרולה ו... ככה זה ילדים בצבא, לא יודעת מה. תקשיבי, לא אכפת לי מה. אני אומר, תגידי, תדברי מדויק, תגידי את האמת. מפחיד אותך שלא תעבדי חודשיים או מפחיד אותך משהו אחר? מפחיד אותי שלא תהיה. מה זאת אומרת? מה את רוצה? כסף. כמה כסף? לא. כמה? סכום. כמה? לא יותר. שואל, כמה? 10,000 שקל בחודש. אוקיי, את רוצה? נטו. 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 עוד לא 10,800 ברוטו. 10 נטו. זהו, במה זה? אני לעסק. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני לא רוצה, אני גם יהיה מאושר. אני חייבת. אני הכרתי מלא אנשים שאמרו, אם אני מרוויח 10 נטו, אני מאושר, אך שהם הרוויחו 10 נטו, בואו תקשיב. לא הבנתי. צריך עוד אפס, צריך עוד אפס בצד ימין. לא, אני יודעת מה זאת. טוב, אין בעיה. עכשיו אני שואל שאלה. את מוטרדת, את מפחדת שמה? שלא תעבדי חודשיים או מפחדת? מה מפחדת? שלא תרוויח 10,000 שקל בחודש? אם תרוויח 9,000? מה מפחיד אותך? אני לא מבין, מה מפחיד אותך? קיומית, מה? קיומית, זה פתח לך קרר והוא ריק, בסדר? את מפחדת להגיע למצב שתפתחי לו קרר והוא ריק? כן. בואי נניח לך. זה אדם קרר. שנייה, רגע, חכי. בסדר. חכי רגע. אנחנו לוקחים פחד ומפרקים אותו פנימה. מה את מפחדת? בחלום את מנסה להירדם? לא מצליחה. את רואה מקרר ריק. כן? דרך אגב, מה? דרך אגב, אם המקרה ריק, זה פותר לך את הבעיה של הדיאטה. לא שאת צריכה דיאטה, אבל זה חוסך לך. את לא תגיעי למצב שתצטרכי. לא רוצה. למה לא? זה אחד מהעיתונות. אני חושב שאני כן צריך. כן, כן, אני יודע איפה את עומדת. אפילו שאני מכיר את החיים שלה. טוב, טוב, בוא נתקדם, חברים, בוא נתקדם. עכשיו, את מנסה לשאול, בוא ניקח את זה לפרקטיקה. את מנסה להירדם וקשה לך להירדם. לא, אני אשנה נהדה. אז מתי את פחד מפריע לך? כשאני ערה. אוקיי, כשאת ערה. את ערה, כשאת ערה, כשאת פותחת את העיניים, את חוזרת לכדור הארץ, שלום כדור הארץ, מה אני עושה פה? המחשבה שמפחידה אותך זה מקרה ריק. מקרה ריק זה מפחיד אותך. עכשיו בוא נחשוב, בוא נגיד לדוגמה, שתגיד למצב של מקרה ריק, אצלך בבית. נניח, נכון? מה? מה זה זה? לא, אם את מקרה ריק, אל תחליף את המילים שלה. אבל זה הסיפור של הדבר. אני רוצה שהיא תדבר ממתוכה. לא ממילים של מישהו, מתוכה. עכשיו, מה זה אומר מקרה ריק? מה זה אומר פרקטית? שמה? שאני רוצה נס קפה מהתחלה. אז הוא לא רואה, זה רק נס קפה. אני רוצה נס קפה, אבל אין את החלב של הנס קפה. אני אגיד לך מה הפתרון דרך אגב, את יכולה למכור את הנס קפה בנקשות חלב. רגע, בוא נניח, נגיד שאת פותחת עם המקרר ריק חלב, את מפחדת להגיע למצב שאולי יהיה חלב המקרר על הנס קפה? כן, דימוי, כן, מטאפורה. לא כדימוי, בפועל. אתה מקצין את זה, למה אני מקצין? אני רוצה לדעת מה האמת.
אני מנסה לבדוק מה האמת, ומה את מפחדת, שיורד החלב ונס קפה? קיומית, לא, זה לשלם את החשבון חשמל, זה... ממה את מפחדת, שמה יקרה? זה הכל, אני בא את זה למקרה. תעני לי תשובה, תעני לי תשובה. זה ירוק ושחור. תעני לי תשובה אחת ממה את מפחדת, ממה? מה את לא רוצה שיקרה? לא בגדול, בקטן. אז אני יודעת, אתה קורא, אני לא, אני מסתכלת את כל השאלה. את רוצה שאני אסבך את החיים? את רוצה לסבך אותך? יפה. אז אני, עכשיו, את יודעת למה מסובכים? כאן אני אומרת בגדול, בגדול. לא, לא, בקטן, בקטן. ממה את מפחדת? מה את לא רוצה שיקרה? דברי איתי שם כתובת וטלפון. מה את לא רוצה שיקרה? בדיוק. אני לא רוצה ש... שלא יהיה לי? בשביל מה לקום בבוקר? שמבחינתי עבודה זה משהו שקמים אליו. זה מה שמפחיד אותך, זה השאלה אם להפוך את זה, לא מפחיד אותך. מפחיד אותך שאלה אם להפוך את זה. אם לי לא יקום, אם לי לא יהיה למה לקום, המקרר שירד. לא הבנתי, מה מפחיד אותך? את עכשיו קמה בבוקר? כן, מה מפחיד אותך? מה את לא רוצה שיקרה? מה את אומרת? זה אני לא מוכנה שיקרה. מה? אני לא יודעת איך אתה רגיל, אני רגילה קמים בבוקר, הולכים לעבודה, אז אמרתי לך, אם את מחפשת עבודה, אני אצלח את העסוקה, אני אגיד נדמי, תעשה משהו, מה הבעיה? לא, אז מה הבעיה? אז הנה, את קרה, מתעדרת. בסדר, זה מה שאני מתחשב. אז מה, אז מה? לא, אז הבעיה שלך לא בזה שאת לא עובדת בבוקר, הבעיה שלך היא אחרת. שהיא אמרה שהבעיה שלך זה שהיא קמה בבוקר ואין לה סדר יום. אני הולך לראות שבוע לדעתי. גם אני יודע, לא רק אני חושב שלא עשרות. לא רק אני יודע, גם... תגיד את האורגינל. אה, מה האורגינל? אני אגיד מה אני חושב. תקשיב רגע, תקשיב רגע, תעצור, רגע, תעצור, תעצור. זה הוא שייך אליך. תעצור. תקשיב, זה שייך אליך, אבל תקשיב שנייה. גם אני חושב שהיא הולכת סחור סחור, אבל אני רוצה שהיא תפסיק ללכת. כי אם אני אגיד להציל החוצה, זה לא יעזור, כי היא בסחור סחור. היא צריכה לצאת החוצה מהסחור סחור, אתה מבין? זה לא פה, זה לא... אני צריכה לעשות, אני... לא, תעני למה שאני שואל. ממה את מפחדת? תעני למה שאני שואל, אני רוצה שתגידי זה. הנה זה, אני לא רוצה שיקרה. יש לי רשימה של 10 והנה 1, בסדר? מה הדוגמה? אתה אומר, לא, אז בואי ניכנס לדוגמה הזאת. את לא רוצה שיהיה לך מקררת בבית, נכון? למה לא? מה הבעיה? שיהיה מקררת, מה הבעיה? לא, יש לי אחריות, אני צריכה להכין שני ילדים. אז לא תמיד באחריות שלך. אז מה מפחיד אותך? שהמקרה יהיה ריק או האחריות? לא משנה, שהוא יעשה מה שטוב לו, מה אכפת לך? יש לי אחריות, יש לי אחריות מוסרית. מה שמטריד אותך זה שלא תמיד באחריות המוסרית שלך, או שהמקרה יהיה ריק ואין לך להצמיע? לא, שהמקרה ריק, אני לא עומדת באחריות שלך. ואם היה לך אחריות כלפי אחרים, לא מטריד אותך שיהיה לך מקרה ריק בבית? מסתדרת. איך היית מסתדרת? מה היית עושה? מבקשת ממישהו. אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? צריכה עוד אוכל קצת? רגע, איך היית משיגה אוכל? ממישהו אחר? אין משיגה אוכל ממישהו אחר? איך היא מסתדרת? משיגה אוכל ממישהו אחר? כן. אז תשיגי עוד קצת אוכל בשביל הילדים, מה הבעיה? אם את יכולה להשיג אוכל בשבילך, ואת אומרת שאין לך בעיה, אז תשיגי אוכל גם בשביל מישהו אחר, מה הבעיה? מה? לא, אני מדבר ברצינות. עזוב, באתי למקרר, אני דיברתי על פחד. איפה שאת רוצה לדבק? לא, פחד פירושו, אני לא רוצה שיקרה משהו. תקשיב, עבודה זה הצלחה. לא יעזור כלום. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך שעבודה זה הצלחה. פחד והצלחה. כן. בסדר? הפחד... הפחד מלא להצליח. הפחד מלהיות כישלון. שהסימן להצלחה זה המקרר, אדוני. אוקיי. בסדר, סידרתי אותך. לא, לא, אוקיי, אוקיי. את מפחדת מה? מפחדת לגלות שאת כישלון? מה את מפחדת? לגלות שאת כישלון? כשאני אמרנו למרן, אני אגיד עכשיו כישלון. אוקיי. נקודתית לאותו רגע, זה לא... אז בואי נחסוך לך את זה. גם אם המקרר שלך יהיה מלא כישלון. תן, תתפלא. תתפלא. כי את לא... כי יש מלא דברים שאת לא יכולה לעשות, גם אם המקרר שלך מלא. גם אם המקרר שלך מלא את כישלון. אני צריכה לעשות, אני לא כישלון. מה זה מי קובע? אבל את מתעצבנת אותך מה? מה? מותר, מה אסור להתעצבן? להתעצבני, זה בריא להתעצבן. זה... אוקיי. אני לא כישלון. את לא כישלון? עכשיו, היא את חושבת. למה את לא כישלון? בוא, תגיד לי למה. אני חושבת שאת כישלון. אני חושבת שאני אצלחה מסחררת. אני אתן לך דוגמה במה את כישלון. אני חושבת שאני אצלחה מסחררת. אני אתן לך דוגמה במה את כישלון. את יודעת לא באוויר? לא, אבל את כישלון. כי אז אוקיי, ומה את לא עושה? אוקיי.
אבל מה זה בעיניי כישלון? אם המקרר ריק, זה כישלון? כן. למה החלטת את זה? אם אני לא מצליחה למלא המקרר, אבל לפי מה את מחליטה, למה את מחליטה שלעוף באוויר זה לא כישלון? כאילו זה לא פונקציה מבחינתי, לא מדד להצלחה או כישלון. לפי מה את מחליטה מה מדד להצלחה וכישלון? לפי מה אתה מחליט? למה אתה החלטת שמי שעוף באוויר הוא... אני שואל אותך, עזבי, אני שואל אותך. אבל גם אני משואל, גם אני רוצה לשאול. אני מבחינתי, אני מבחינתי, אני מבחינתי, כל דבר שאתה לא יכול לעשות הוא כישלון. זה שאני לא יכול להיות גם פה, וגם בים, וגם בשם, וגם בזה בו זמני, זה גם סוג של כישלון. כן, אבל זה לא גורם לך לצדים. מה את יודעת? אל תחליטי לי מה מפחיד אותי? זה גורם. תתפלא. זה לא מפחיד אותך, מבחינתך פחד לא קיים. מבחינתך פחד לא קיים. למה? אני אמרתי קודם שאני מפחד 24 שעות, לא אמרתי את זה. אמרתי את זה קודם, את לא זוכרת, יושבי. אני מסביר לך, כל דבר שאתה לא מושלם, כל דבר שאין לך, זה חיסרון, אתה כישלון. אני לא רואה. אוקיי. לא אצלח. אבל אני שואל אותך, תקשיבי, אני עכשיו שואל אותך, למה מבחינתך לעוף באוויר, זה שאת לא יכולה לעוף באוויר, זה לא... את יכולה לעבור דרך הקיר הזה? כן, אני קמתי. את יכולה לעבור דרך הקיר הזה? לא. אז את כישלון. מבחינתך. לא, אז אני שואל למה, אני שואל למה מבחינתך. אתה קבעת. מבחינתי אין לי שום עניין לעבור את הקיר הזה. הוא לא ייתן לי כלום אם אני אצליח לעבור את הקיר הזה. למה? לא ייתן לך כלום? לא ייתן לי כלום. ייתן לך. לא ייתן לי כלום, אני יכולה לך מסביב. למה לשבור את הראש? באמת? ומה יקרה אם פתאום תהיה תקועה בשריפה ולא תוכל לברוח מהדלת? באמת? אז עכשיו אני שואל אותך, ומה יקרה אם לא יהיה אוכל במקרר? למה את חושבת שזה כישלון? כי אני הצבתי לעצמי יעדים ורק. את יכולה לא להציב אותם? לא. את חייבת להציב אותם. לפי מי מחליט לך שאת חייבת להציב אותם? אז אם את מחליטה, אז את יכולה להחליט שלא. נכון. אז תחליטי שלא, וזה נראה עניין. כאילו מה, את חושבת שאת חושבת? את יודעת למה את כישלון?